בחנות ערימות של ארנבים, כולם מסים מיובאים. ארנב אחד שם ישב לו וחשב, מי אותי, מי אותי אוהב. הגיע יום שמצא את בעליו, בית חם, נעים ומעוצר. התרגשות נוצצת בעיניו, היא קוראת לו נביא הארנב. בוקר טוב, הם קמים מהמיטה, לכל מקום הוא תמיד נלקח איתה. דואגת לו עם נשיקה וגזר את שמחתו, רואים קילומטר. הגיעו חברים מהבית ספר, אותו מיד החביע שם בחדר. לא נורא, ארנב מיד מרגיע, מחר יבוא והיא ודאי תקיע. עבר עוד סתם, כעת שוכב הוא במחסן עם רדיאטור מקולקל וכיסא ישן. מדי שעה הוא עוד קצת מצפה שתעבור, היא מוצץ בפה. חלפו שנים, אבק וריח שתן, הארנב הפך קשה כמו אבן. הילדה כבר אשר נשואה, היא מצאה לה אהבה. יום אחד בעלה אותה עזב, רוצה למצוא עצמו, כתב הוא במכתב. יוצאת לשוק בלי יופי או זהב, מי אותה, מי אותה יאהב.